שלושים. שלושים. במסעדה שתיים. במסעדה שתיים. מיץ תפוחים, בבקשה. מיץ תפוחים, בבקשה. לימונדה, בבקשה. לימונדה, בבקשה. מיץ עגבניות, בבקשה. מיץ עגבניות, בבקשה. אפשר לקבל כוס יין אדום, בבקשה? אפשר לקבל כוס יין אדום, בבקשה? אפשר לקבל כוס יין לבן, בבקשה? אפשר לקבל כוס יין לבן, בבקשה? אפשר לקבל בקבוק שמפניה, בבקשה? אפשר לקבל בקבוק שמפניה, בבקשה? אתה אוהב דגים? את אוהבת דגים? אתה אוהב בשר בקר? את אוהבת בשר בקר? אתה אוהב בשר חזיר? את אוהבת בשר חזיר? אני מבקש משהו בלי בשר. אני מבקש משהו בלי בשר. אני מבקש מנה צמחונית. אני מבקש מנה צמחונית. אני מבקש מנה שתגיע מהר. אני מבקש מנה שתגיע מהר. תרצה אורז לתוספת? תרצי אורז לתוספת? תרצי אטריות לתוספת? תרצה את זה עם תפוחי אדמה? תרצי את זה עם תפוחי אדמה. זה לא טעים לי. זה לא טעים לי. האוכל קר. האוכל קר. לא הזמנתי את זה. לא הזמנתי את זה.